שלום לכולם, אני גיא בן לייש, מגישת אימון ייחודית, המאמן אישי לשינוי דפוסי התנהגות והרגלי חשיבה. אני סוגר שנה בסקסס, פתחתי עכשיו עוד שנה נוספת בסקסס, קיבלתי מהם כלים מדהימים, עסק שלי ממקום של לא קיים, הגעתי למקום כזה שאני צברתי ידע, יש לי המון המון ידע, קיבלתי מהם כלים, עזרו לי בטירוף, הביאו אותי לרמה אחרת לגמרי, ועוד שנה אחת שתוביל אותי למעלה ותיתן לי לפרוץ להצלחה הגדולה שלי בזכות אלעד, בזכות היועצים המדהימים של סקסס. אני ממליץ בחום לליווי בסקסס. אתם לא מבינים מה זה יכול לעשות לכם, לעסק שלכם, וחבל כל רגע שאתם לא עושים את הדבר הזה. כדאי לכם מאוד, ממליץ לכם מאוד, גיא בן לייש, גיא גישת אימון ייחודית לשינוי דפוסי התנהגות וחשיבה.